שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עם המשדר המיוחד עד השעה 9:30, אנחנו פותחים עם עדכון הקורונה היומי. על פי נתוני משרד הבריאות, מספר החולים המאומתים עלה ב7 בלבד, מספר המחלימים עלה ל-10,737, ועוד בשורות מעודדות, יממה ללא נפטרים מהנגיף. אנחנו רוצים לפתוח איתך, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום ערב טוב. אהלן, שלום, ערב טוב, ליטל. כן, אז עוד שורה של הקלות לציבור היום. כן, עוד שורה של הקלות. שווקים, השווקים, הקניונים, חדרי כושר, ועוד שורה של הקלות בימים הקרובים, בשבוע הקרוב, החל מגני ילדים בשבוע הבא, ועוד כל הזמן שורה של הקלות. אנחנו בחודש שבסופו, או לקראת תחילת יוני, יחזרו כבר רוב הדברים לשגרה, או אם תרצי, דיברנו על זה כאן הרבה מאוד, לשגרה החדשה. כשאנחנו במצב, את הזכרת 7 חולים חדשים, מאתמול, אם סופרים ממש מאתמול, זה 36 חולים חדשים, ממש מאתמול בבוקר, אבל אנחנו עדיין בעשרות בודדות מאוד של חולים כל יום, וזה הולך ופוחת. אז אני רוצה באמת לשאול אותך מה לגבי ההנחיות ללג בעומר, כי כרגע נראה שאין ממש בהירות, וכל משרד משחרר הנחיות משל עצמו. אוקיי, הצלחת להפתיע אותי לגבי חוסר הבהירות, כי מה שאני יודע לפחות, ויכול להיות שיצאו דורות נוספות. שכרגע שאסור לעשות מדורות, אבל היה... בשום מקום, נכון, למעט ביער מירון. כן, הייתה איזושהי התקוטטות בין משרד הבריאות למשרדי הממשלה, שאנשים משחררים הודעות לפני שנקבעו החלטות סופיות, אז רציתי שתעשה איזשהו אישור קו לצופים שלנו, איפה זה עומד עכשיו לגבי ל"ג בעומר. נכון לעכשיו, ולא נראה שזה הולך להשתנות בכלל, יש איסור שהממשלה קיבלה אותו להדליק מדורות, איסור למדורות בכל מקום במדינת ישראל, ושאני אומר בכל מקום ציבורי ופרטי ופארקים ושטחים פתוחים וחצרות בתים ובכלל, למעט שלוש מדורות ספציפיות מוגבלות מאוד על הר מירון, ולמעט שם יהיה איסור השנה למדורות במדינת ישראל בגלל הקורונה. גם זה נכון ליטל עוד תקדים שנקבע אחרי ליל הסדר חסר תקדים, יום העצמאות, יום הזיכרון, יום השואה, גם ל"ג בעומר יוצא דופן מאוד, ויש סיכוי גדול מאוד שגם חג שבועות בהמשך יש השנה אחר מאוד מהחגים שהכרנו. זה נכון לגבי ל"ג בעומר, גם לגבי התכנסויות, עדיין, הזכרתי מקודם את החזרה לשגרה, אבל עדיין אין עוד החלטות סופיות לגבי בתי קולנוע, לגבי תיאטראות כמובן, ואירועים יותר גדולים. כן. לקראת סוף מאי, תחילת יוני, רק אני אגיד במילה, אמורות לחזור גם מסעדות ובתי קפה, אבל גם זה עם הגבלות מאוד חמורות, נראה איך זה עוד ייראה. כן, אני אשמח אולי, רן, גם להתייחסות שלך לרעיון שנתן מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב לניו יורק טיימס, ושם הוא למעשה שוטח את תוכנית היציאה בעצם, או החזרה לשגרה בצל הקורונה, והוא מדבר שם גם על אותן בדיקות סרולוגיות, חיסון העדר. כן, הבדיקות הסרולוגיות, וכבר יצאה הודעה קצת יותר מפורטת ממשרד הבריאות, לא בסוגריים אני אגיד שיש גם באמת כעס ותרעומת מוצדקים על כך שהמנכ״ל, מנכ״ל משרד הבריאות, מצא נכון לבשר על המידע הזה, להוציא את המידע הזה דווקא בעיתון בארצות הברית, הניו יורק טיימס, ולא בישראל, הציבור בישראל, ובכל אופן התוכנית המשותפת של משרד הבריאות וארבעת קופות החולים, היא לעשות כ-100,000 בדיקות בקופות החולים, בדיקות סרולוגיות, למצוא נוגדנים אצל חברי הקופות, ואחר כך אצל מי שימצאו את הנוגדנים, הם יצטרכו לעבור גם בדיקות קורונה, וזה כדי למצוא סטטיסטית, אפידמיולוגית, אם נרצה, כמה באמת, כמה מהאוכלוסייה בישראל נדבקה בקורונה, וזה ייתן לנו קנה מידה על התפשטות המגפה בישראל, קנה מידה יותר מדויק על התמותה בישראל וכולי, וגם זה יעזור ככלי להמשך ההתמודדות עם הקורונה, אם תהיה.
כן, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. נקווה שגם לך יהיו ימים קצת יותר רגועים. אמן. כן, מעתה והלאה. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. לצד נתוני התחלואה המעודדים, גם שורה של הקלות שקיבל השבוע הציבור, בין היתר פתיחה של קניונים ושווקים שפתוחים עכשיו לציבור הרחב. ואנחנו רוצים לעבור הישר אליך, הלל ביטון רוזן, מרחובות ירושלים, ספר לנו איפה אתה נמצא. שלום ליטל. אז כן, אני נמצא כאן בקניון הדר בירושלים. ההתרגשות גדולה, בעיקר בקרב סוחרי הקניון, אשר אחרי כמעט חודשיים פתחו שוב את חנויותיהם. ללא ספק יש קצת חבלי לידה היום, משהו שאנחנו ככה מתרשמים ממנו. הרבה מאוד מהקונים לעתים זוהמים על התורים הלא קצרים שיש, כמו שאם משה הצלם פה יוכל להסיט את המצלמה ולהראות לכם, שחלק מהסוחרים קצת חדש להם מהשגרה שהם מכירים מבעבר, הם לא התרגלו לעמוד בתורי ענק. גם בכניסה לקניון, כמובן, כאשר מקפידים על הנהלים וגם על ההנחיות, שבעצם צריך גם למדוד חום וגם צריך לפעמים למלא הצהרות בריאות, וכמובן חבישת מסכות, אני האדם היחיד כרגע בקניון ללא מסכה, אבל זה מאושר. הדברים האלה כמובן גררו לא מעט לעתים ויכוחים, כמו שגם ראינו היום בבוקר שקרה בשוק מחנה יהודה, כאשר סוחרים ושוטרי המקום התווכחו לו אחת. עוד מה שאנחנו יכולים לספר לכם, שחלק מהחנויות לא הצליחו לעמוד בעומס, למשל חדר הכושר כאן בקניון נסגר, כי באמת הגיע להגבלת כמות המשתמשים שהיה שם. גם חנויות שניצלו את המצב כדי לצאת לשיפוצים, בסופו של דבר ככה הורידו את הדלתות שלהם ואת שעריהם מוקדם מהצפוי. כן, אני גם חייבת לשאול... אנחנו נמשיך ונעדכן. כן, אני גם חייבת לשאול אותך, הלל, כן, כי ניתן? אין ספק שההגעה לקניון או לראות קניונים פתוחים נראתה לנו עד לפני שבוע כמו איזה חלום רחוק, והנה אני רואה את האנשים מאחוריך עומדים בתור, ממש מוכנים לעמוד בתור כדי להיכנס לחנות בגדים. נכון, נכון. אז באמת יש איזשהו חסך, אנחנו בני אדם, וגם אני מהמקום שיכול להגיד לך שבהחלט, כאן שהתמקמנו עם צוות הצילום, רציתי להיכנס ולספוג מעט אווירת קניות, אבל את יודעת, בסופו של דבר, בריאות הציבור היא דבר שהיא מאוד מאוד חשוב, הקפדה על הנהלים זה באמת מה שעומד לנגד עינינו, אסור לשכוח את הנחיית משרד הבריאות, וגם כמובן את הנחיית ראש הממשלה, במידה, ואנחנו נחזור למצב חס וחלילה של יותר מ-100 נדבקים ביום, הנהלים וגם ההנחיות יצטרכו באמת לקחת איזשהו צעד אחורה, לפני ל"ג בעומר, מבטלים מדורות ועוד הנחיות כאלה ואחרות, צריך להישמע להוראות. בסופו של דבר, כמו שאת אומרת, הדבר הזה הוא בהחלט לא מובן מאליו. רצוי שנשמור כדי שבאמת כולנו נהיה בריאים ומאושרים בארצנו היפה. כן, אמן, ושלא ניקח את המצב הזה כמובן מאליו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. לא ספק. תודה. בבקשה. מי שילווה אותנו המשדר הזה הוא נדב שטראוכלר, יועץ תקשורת ואסטרטגיה. שלום, ערב טוב. אהלן, אהלן, מה העניינים? בסדר גמור, לך כבר יצא להיכנס לקניון, הלכת לקנות בגדים? לא, האמת שלא, אבל זה יקרה בקרוב. אתה רואה את עצמך עומד בתור, עומד בתור להיכנס, שלחו לי היום בבוקר תמונות מקניון רמת אביב, סניף זרה, תור של נשים עומדות שם כדי להיכנס לקנות בגדים. אני חייב להגיד לך שה... אם ליוו אותנו תורים בסופרים וכולי בשבועות האחרונים, אז אולי נתרגל גם לזה מה שנקרא. כי באמת, אני ראיתי, ואני חייב להגיד ולציין פה לשבח אדיר, לפחות איפה שאני מסתובב, גם בסופרים תורים, אנשים עומדים, ממתינים בסבלנות, מקפידים על ההנחיות, כשנכנסים, בודקים, גם אנשים שעובדים בסופרים וכולי, וחשוב מאוד לשמור על זה. כי בעצם, אם אנחנו עושים איזה רגע, איזה זום אאוט, איפה היינו, איפה אנחנו ולקראת מה אנחנו הולכים, אז באמת אפשר להסתכל על זה ש... את החלק הראשון של המלחמה הזאת, כי אנחנו בעצם במערכה שהיא כמו מלחמה. החלק הראשון הזה, עליו שהרבה צעקו פה מחדל כזה ומחדל אחר, היו שגיאות, ובמלחמה עושים שגיאות ונסו וגם עוד יהיו שגיאות. אבל בסך הכל, עברנו את החלק הראשון, החלק של המדדי הבריאות במספר הנפטרים ובכלל, בציון גבוה מאוד, צריך להגיד את זה, בטח ביחס לעולם, וזה באמת הודות לצעדים משמעותיים שקיבלו פה וביצעו מקבלי החלטות. כן. כרגע אנחנו לקראת השלב השני, שהוא השלב...
כשעכשיו באיזשהו מקום זה באמת תלוי על כתפיהם של הציבור להישמע להוראות, ואנחנו יודעים שיצר האדם הוא להתרגל, אנחנו מתרגלים לכל, מתרגלים לפגוש את סבא וסבתא, מתרגלים לפגוש את אמא ואבא, ואז השאלה אם נצליח בעוד שבוע, שבועיים, חודש, האנשים באמת יצליחו לשמור על אותם כללי ריחוק חברתי, ולא נמצא את עצמנו בעוד גל כזה של קורונה. אני חושב שהייתה לנו נטייה לחשוב על עצמנו, כאילו שאנחנו, הישראלים לא יישמו את ההנחיות, הישראלים יזרקו, ולראיה, ברור שהיו מקרים חריגים, אבל ככלל הייתה הקפדה מדהימה על הכללים, גם ביחס לאוכלוסיות אחרות בעולם. וצריך להגיד, זה ציון לשבח לאוכלוסייה הישראלית, על כלל גווניה. וצריך להמשיך את זה. ואסור שיהיה פה רפיון מסוכן, שעלול להוביל אותנו, כמו שנאמר כאן, אחורה, ולמקום מאוד מסוכן, גם בריאותית, אבל גם כלכלית, כי למעשה פתיחת השווקים היא אתגר מאוד משמעותי, ואני בטוח שמקבלי ההחלטות עשו את זה ב... לא בלב שלם, בלב כבד, אבל יש פה בסוף איזשהו מערכת איזונים בין הקטע של הבריאות לבין הקטע של הכלכלה, והאיזון הדק מאוד הזה, ההצלחה של המעבר הזה, תלויה בנו בהתנהגות שלנו האזרחים. כן, אין ספק, ובואו נתעדכן עכשיו גם קצת בעדכונים פוליטיים. ניתן האישור להקמת ממשלת הרוטציה של נתניהו ובני גנץ, אחרי הדרמה הלילית שנפתחה עם דחיית כל העתירות בבגץ נגד הטלת הרכבת הממשלה על ידי נתניהו ונגד ההסכם הקואליציוני, אישרה הבוקר מליאת הכנסת בקריאה שנייה ושלישית את הצעת חוק יסוד הממשלה ברוב של 72 תומכים מול 36 מתנגדים. אתרה גרמן, כתבת פוליטית, סרוגים, שלום, ערב טוב. אהלן. כן, אז האם אנשי הימין צריכים לפתוח את בקבוקי השמפניה, או אולי לאו? אנשי הימין או אנשי ימינה? אולי גם וגם. בוא נתחיל עם אנשי הימין. אנשי הימין בעיקרם, אני חושבת שהשמחה אולי טיפה מוקדמת מדי, לא בגלל ממשלת האחדות, בגלל הפסיקה אתמול של בגץ, דווקא ממשלת האחדות, אם היו ככה הרבה מאוד חששות וספקות, בעיקר מצד כחול לבן, הם כבר, נראה לי שהם כבר די התמסמסו להם, ובצדק, זאת אומרת, רואים שמתחילה להיות ולהיווצר פה ממשלה סוף סוף. בגלל בגץ, אז אפשר, בוא נגיד, נדבר על זה אולי אחרי זה. במקום של ימינה, הם מאוד רוצים להיכנס לממשלה, תמיד רצו, הנה נדב יוכל להגיד את זה בהחלט גם מהצד שלו, אבל ההצעות כרגע לא מתכנסות, אני רואה שהם ירדו משלושה תיקים לשניים, אז אולי זה מה שיצליח להכניס אותם. הם אומרים, תנו לנו שני תיקים ולא שלושה, אבל אנחנו כבר בינינו נסתדר. צריך להגיד שהחלוקה הפנימית בתוך ימינה, אימא שמקשה על הסיפור הזה, הרב רפי, שקד, בנט, סמוטריץ', כל אחד מהם חושב שהוא צריך להיות וראוי ורצוי, כל אחד מהם יור מפלגה, שר, אז שיחליטו ביניהם, שאת הקרבות יעשו ביניהם. את חושבת שהם התפשרו על שני תיקים בלבד? כן, מה זה התפשרו? בוא נגיד, אני חושבת שאם היה תיק מספיק בכיר לבנט, אפילו אף אחד מהם לא היה סתם, זהו לצורך העניין. אבל זה לא, אבל הם מבינים שזה לא ככה, ולכן הרעיון הוא בעצם ליצור מול נתניהו מסע ומתן, כאילו הוא מביא להם שני תיקים, זאת אומרת, אחד לבנט, עוד אחד לשקד וסמוטריץ' שיעשו עליו סוג של רוטציה, ולמעשה יש את ההבטחה של נתניהו לפרט מאותו ליל בחירות על זה שהוא הפרט ההסכם עם עוצמה יהודית, אז אומרים לו, אוקיי, יש לך הבטחה מנתניהו, לך תממש אותה ברמה האישית, וזה לא קשור, וזה לא בעצם ברמה המפלגתית. כן, אז בואי נדבר גם על ההחלטות של בגץ, כשלמעשה בגץ קבע שהלכת דרעי פנחסי עדיין קיימת, כך שנתניהו ייפסל מכהונת שר אחרי הרוטציה. השאלה אם נתניהו ילך על דיל כזה, או שאולי הוא פוסל אותו. וגם אם זה לא מוביל אותנו שוב לבחירות. אז זהו, זו קביעה שאנחנו מבינים אותה מפסק הדין, אבל זה לא נאמר, זאת אומרת, בשום מקום לא נכתב שממלא מקום ראש הממשלה הוא כמו תפקיד שר, אז או צריך להתפטר בעקבות הלכת דרעי פנחסי, בגלל שממלא מקום ראש הממשלה לא יכול לכהן תחת כתב אישום. ולמעשה זה מוביל, אני חשבתי שאנחנו נפגש עם העתירה הזאת בעוד 18 חודשים, בעוד שנה וחצי, שרק אז התנועה לאיכות השלטון וחברותיה
יגישו איזושהי עתירה כזאת, והנה לא עברו 12 שעות מאז החלטת בגץ, וכבר העתירה הזאת הוגשה שוב פעם. אני אומרת שבסוף לא הבינו את זה עדיין, זאת אומרת, אין הכרעה סופית, רק עכשיו, כשיש עתירה נוצפת מקודתית וספציפית, האם באמת ראש הממשלה יכול לכהן, ממלא מקום ראש הממשלה יכול לכהן תחת כתב אישום, רק עכשיו יצטרכו לתת על זה את הדעת, זה לא היה, זה לא הובן מה, זה לא הובן ממה שנכתב עד, ממה שנכתב אתמול, הפוך, השופטים באיזשהו מקום משאירים את זה מאוד אמורפי, ולא רק את זה, גם עוד דברים, אנחנו מכירים את הביטויים של עוד טרם בשלה העת, או בעת הזאת, שזה שני צמדי מילים שמעלים חששות מאוד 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 כבדים, כן. בטח בליכוד, וגם בימין, על מה יקרה בעתירות שהוגשו היום, כן. לגבי החוק הנורבגי המדלג, לגבי הוועדה למינוי שופטים, וגם לגבי מינוי ממלא מקומו של הממשלה. אתרה גרמן, אתר סרוגים, תודה רבה. תודה. נדב, בוא באמת נמשיך קצת לדסקס בעניין הזה, כי העניין הוא שהשופטים אומרים בבירור, אנחנו כרגע לא מתערבים, אבל אנחנו שומרים לעצמנו את הזכות להתערב אחרי שתרכיבו את הממשלה, להתערב בהליך הדמוקרטי. למעשה, אני ראיתי כאילו איזשהו סוג של שמחה אתמול בלילה, בימין, לא כך הבנתי אותה. כי דה פקטו בגץ, במידה רבה מאוד, החליט פשוט לא להחליט כרגע. על סוגיה אחת, שהייתה נראה די ברורה ומובקת, וכן קיבלו אותה בעמדה אחת, כולם יחד, היא הוכרעה. אבל יש פה ברדק מורכב מאוד פוליטית לפצח אותו. יש ברדק מורכב וגם לא עושה רושם שבגץ מתכוון להרפות בשום צורה. נכון מאוד, ולכן אני חושב שיש סברה והיא לא מופרכת, שהוא במרכאות ויתר כרגע בשביל לבוא במרכאות עם הפטיש אחר כך. והפטיש הזה יכול לייצר פה בעיה מאוד מאוד מורכבת לנתניהו. למה? כרגע, אם הייתה נפסקת קביעה כזו או אחרת, היינו מבינים באופן מוחלט לאן אנחנו הולכים, כנראה לבחירות אגב. ברגע שעכשיו ניתנה לו אפשרות, הוא ירכיב את הממשלה, ומיד אחרי שהוא ירכיב את הממשלה, הם בעצם יתקעו את הטריז הזה לכאורה, או כביכול זה עשוי באמת לקרות, יהיה לו בעיה לפרק את הממשלה, יהיה לו בעיה ללכת לבחירות על ממשלה שהוא לפני רגע סיים את הרכבתה עם תיקים וכו', ולכן זה עשוי למלכד אותו, והוא מבין את זה. ואם יש, יש דבר אחד שנתניהו לא אוהב, זה אי ודאות. וכרגע הוא הולך להרכבת הממשלה הזאת עם תמרור מאוד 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 בוהק, שבגץ יכול להתערב פה ולטרוף את כל הקלפים. ולכן החגיגות האלו, השמחה בימין, היא לא מובנת לי בעליל. כן. זה הפוך. ומצד שני, שאני שומע כל מיני קולות בשמאל, שכאילו אומרים, הנה, קיבלתם מה שאתם רוצים, כאילו לאנשי הימין, הפוך. בדיוק הפוך. מה שקרה פה כרגע, זה שהם דחו את ההכרעה למועד שלנתניהו, יהיה הרבה יותר קשה פוליטית, לייצר יתרון מסוים. כן. ולכן זה הרבה יותר קשה לייצר יתרון, וגם הרבה יותר קשה ללכת לבחירות, וגם בוא לא נשכח שכבר היינו בסבב בחירות שנגררנו אליו בשל התערבות בגץ בחוק הגיוס. המלכוד הוא לא עכשיו. המלכוד הוא באמת, כמו שהתרה אמרה, הוא בעוד שנה וחצי. אבל הוא יצטרך להתמודד איתו תכף. וזה ממלכד אותו וממלכד את גוש הימין בהיבט הזה, כי בעצם הפוקוס יהיה עילה לבחירות נתניהו או לא נתניהו, שזה כאילו בעצם מלכתחילה הבחירות האלה על מה הם היו, נתניהו או לא נתניהו. אבל הוא לא רוצה להגיע לשם. זאת סכנה מבחינתו, זו סכנה מבחינת השלטון שלו, וזה גם מסכן מאוד את ההסכם הרוטציה שכביכול אושר פוליטית. אבל אם בגץ יתערב, זה עשוי בסופו של דבר, במוקדם או מאוחר, אולי לא תוך חודש, אולי תוך חודשיים, אבל זה עשוי להיות עילה להליכה לעוד מערכת בחירות שאף אחד לא רוצה. כן, אין ספק שאף אחד לא רוצה. נדב, אתה נשאר איתנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה ננסה לעסוק גם בהיבטים הכלכליים שמביאה איתה הקורונה, לא רק לישראל, אלא גם לעולם. בתעשיית קריאת הביטקוין באיראן, נדבר גם על זה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאן במשדר עד השעה 7:30, מצטרף אלינו עכשיו איציק יהושע, פרשן ענייני כלכלה עולמית, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. בוא נדבר קצת על הסוגיות, על ההשלכות של משבר הקורונה כאן בארץ, ואני דווקא רוצה להתחיל איתך ממשבר עצמאים, שאנחנו מנסים לתת לו במה כאן אצלנו בערוץ 20, כי בעיניי בכל מקרה הזעקה הזו היא זעקה מוצדקת, האנשים הללו מגזר שלם שמקופח, לא רק עכשיו בעידן הקורונה, אלא הרבה לפני, אין דמי אבטלה, אין ימי מחלה, אין תנאים, והנה ראינו בעת משבר איך הם פשוט נשארים עם איזשהו פיצוי סמלי. אז את אומרת, אין פיצוי שיגיע לעצמאים מהביטוח הלאומי.
גם מהביטוח הלאומי. נכון, אז בואו, כשאנחנו אומרים ביטוח לאומי, יש פה שני שקרים שאנחנו מספרים לעצמנו. השקר, סליחה, השקר הראשון אנחנו מספרים לעצמנו, והשקר הבא מספרים לנו. השקר שאנחנו מספרים לעצמנו זה שזה ביטוח, כי אנחנו משלמים כל חודש, ממש כמו פרמיה, ואנחנו מצפים שברגעי משבר שהולכים לביטוח, וזה בדיוק מה שקורה פה, משבר בריאות, אנחנו נקבל משהו בחזרה. כן. זה לא קורה. אז למעשה הביטוח הלאומי, אנחנו צריכים להפסיק לקרוא לו ביטוח לאומי, כי זה פשוט מנוע לגביית מיסים בדיוק של המדינה. המנוע הזה 60 מיליארד ש"ח בשנה, שאותו ב-2030 הוא צפוי לפשוט את הרגל, לפי כל המחקרים הפנימיים גם של הממשלה, אנחנו מממנים אותו, ורובנו לא נהנים מהכסף הזה. אז בואו קודם כל צריך להפסיק לקרוא לזה ביטוח לאומי, הממשלה גובה מאיתנו מס, בדרך ישירה, בצורה חצופה, ועוד קוראת לזה, קורא לזה ביטוח. כן. השקר השני, שמספרים לנו, ומספרים לעצמאים, זה שיש איזושהי קופה של כסף, שאפשר פשוט לשלם להם כדמי אבטלה. עכשיו, זה לא המצב. בדיוק כמו שהיה עם הפנסיות לעצמאים. ברגע שאנחנו נרצה לשלם אבטלה לעצמאים, מה שהמדינה תעשה, מה שהיא יודעת לעשות, היא תיקח מהם כסף, ותחזיר להם פחות על מנת לממן את זה. כן. היא תיקח מהם שקל ותחזיר להם חצי שקל, כי צריך לממן את כל המנגנון, שכר, קביעות, עובדים וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, אין מאיפה כסף, אין כרגע מאיפה להביא. אם היה באמת להביא כבר ב-2014, יאיר לפיד כשר אוצר, מה הוא לא היה נותן? ברור שהיה נותן. אבל אחת השאלות שנשאלות, כי אותם מובילי מחאת אני שולמן זועקים את הזעקה הזו כבר הרבה זמן, על התנאים האלו של העצמאים, על תשלום ביטוח לאומי שלא כצורך וכו' וכו' וכו'. וגם צריכה להישאל השאלה, יש פה ממשלת ימין, ממשלה שאמורה לדגול בשוק חופשי, להפסיק עם המנטליות הסוציאליסטית בולשוויקית, ואנחנו לא רואים את השינוי הזה קורה. אני מסכים איתך 100%. לגבי הנקודה הראשונה, אז מה שצריך לצאת פה פרקטית, הדבר הפרקטי הכי טוב שאנחנו יכולים לצאת ממנו מפה, זה שיבטלו את הביטוח הלאומי, שאנחנו נשלם לקרנות ביטוח לאומי, פרטיות שיבטחו אותנו כבעלי עסקים, ואחר כך בעת הצורך הפרמיה הזאת תדע להחזיר לנו את מה שמגיע לנו, את מה ששילמנו עליו. לגבי הצד השני, נכון, הממשלה, ממשלת ימין, אנחנו מצפים שיפסיקו, ממשלת ימין תפסיק עם המדיניות הסוציאליסטית הזאת, שעל הכל אנחנו צריכים לממן, אבל ברגע שצריך לחלק, לא מחלקים בצורה שוויונית. צריך לצמצם את ההוצאה הציבורית. 60 מיליארד השקלים האלה שאנחנו מאמנים מדי שנה, ורובנו לא רואים את זה, מעמד הביניים שסוחב על עצמו, למי מחלקים את הכסף? לאוכלוסיות מסוימות באוכלוסייה, לחלקן מגיע יותר, אולי לחלקן קצת פחות, אבל זה דיון פוליטי, לא נכנס אליו. כן. העניין הוא שצריך לצמצם את הוצאה הציבורית. ממשלת ימין זה ממשלה שמרנית שמנהלת נכון תקציב, וקודם כל מאמינה באזרח, לא מאמינה במוסדות גדולים של המדינה, שמחזיקים 60 מיליארד שקל, ועושים אותנו עניים. יש פה מצב... במהלך הזה, עכשיו שהיה של הפעימות, שהעצמאים מתחילים, אמנם האתר נפל פעם ופעמיים כבר הייתי, אבל... שהעצמאים מקבלים דיווחים שהם הולכים לקבל כסף, חלק 10,000 שקל, חלק הרבה יותר כסף, תלוי כמובן בהיקף. זה צעד שהוא צעד חשוב ומבורך. אתה רואה את זה אחרת, כאילו? חד משמעית אני רואה את זה אחרת. Okay. צריך להפסיק לגבות בשגרה את הכסף הזה. עסק שמנהל מחזור של 400,000 שקל ומקבל 5, 6, 7,000 שקל, זה טיפה בים. Okay. עדיף שבתקופה, בשגרה, יבטלו את זה. עסקים ישלמו פרמיות לקרנות ביטוח אמיתיות, וברגע האמת, במשברים כמו עכשיו, באמת יקבלו את מה שמגיע להם. כן, ואני חושבת גם שבאיזשהו מקום מדברים פה על הרבה הרבה עניינים אחרים. הקושי בלפתוח עסק, בלפתוח מסעדה, הקשיים הבירוקרטיים שמערימה עליך, העירייה והממשלה, וכל הדברים האלה שגם ככה קשים על אותם בעלי עסקים בחיי היום-יום, עכשיו קשים פי כמה. והממשלה צריכה לתת עליהם את הדעת. יש פה הזדמנות גם במשבר הזה, כי מה שאתה אומר, ועוד מהלכים נוספים שאני שומע עליהם מכמה כיוונים, המשבר הזה דחק אותנו ושם את הדבר הזה במרכז העניין, כמו אפרופו בגץ ובית המשפט, דברים שהיו לעניני טעם ובשוליים פתאום נהיו על המרכז, וזה זמן לטפל בזה. לצערי, אז עכשיו יש הזדמנות. לצערי זה לא קורה, כי אנחנו שמענו עכשיו את יושב ראש ההסתדרות שהגיע להסכמה עם הממשלה, בחסות, בהסכמה של הממשלה, שכל עובדי השירות הציבורי יחזרו. כל עובדי השירות הציבורי הם חסינים מפיתורים. עכשיו, אני לא נכנס לאף אחד לשיקולים, אבל כנראה שעכשיו כל כך הרבה עובדים לא היו חיוניים, מאות אלפים לא היו חיוניים. אין שומנים במערכת הזאת? אני מזכיר לכם, רבותיי, 500,000 מהמועסקים במשק מעסיקה המדינה. 170 מיליארד, עכשיו, אני שוב, העניין הוא לא כמות המועסקים, אלא ההוצאות שם.
70 מיליארד הולך שם על פנסיות תקציביות לצורך העניין. אתם יודעים איזה פנסיה תקציבית? זה לא כמו רוב הפנסיה שכולנו, שהיא תלויה, היא נסחרת איפה שיכולת, שהיא תעלה, שתהיה, פשוט לוקחים מתקציב המדינה, מעבירים להם. 170 מיליארד שח הולכים מתקציב של 400, הולכים להחזיק את הדבר הזה שנקרא המדינה, הסקטור הציבורי. עכשיו, אתה אמרת משהו נכון. בתקופות כאלה של משבר, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איפה השומנים? איך נפטרים מהשומנים? הדבר הזה הוא לא על סדר היום. וזה צריך להיות על סדר היום. כן. זו הנקודה המרכזית. ב-2003, נתניהו, אחרי המיתון, ידע לצמצם בשומנים של הסקטור הציבורי. אנחנו לא רואים את זה מספיק עכשיו, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים לדרוש. לצמצם את הסקטור הציבורי, להוריד אותו מהכתפיים של הסקטור הפרטי, כדי שכמו שליטל אמרה, נוכל לקיים עסקים, נוכל ליזום עסקים חדשים ולחזור להצמיח את הכלכלה. כן, אין ספק. אני איתך בעניין הזה, אבל אני רוצה להספיק עוד נושא איתך, איציק, נושא שליווינו אותו כבר תקופה ארוכה, עניין קריאת הביטקוין באיראן. הרבה אנשים לא מודעים לסוגיה הזו, אבל מסתבר שלמרות המצב המשבר הכלכלי שאיראן נכנסת אליו, היא הופכת ליקר פורה לקריאת ביטקוין. תסביר לנו. נכון, אז דיברנו אצלת בתוכנית, את מטפלת בנושא הזה כבר חצי שנה לדעתי אנחנו מדברים עליו. לפני שנה היה פתווה, אסור לסחור בביטקוין, פסק הלכה שהאייתולות הוציאו באיראן, אסור. חצי שנה או כמעט שנה אחרי, אנחנו לפני כמה ימים, חברת, אחת מחברות הקריאה הכי גדולות בעולם, קיבלו עכשיו אישור מהאיראנים לקרות ביטקוין. שתי סיפורים מעניינים מאחורי זה. אחד, זה לא קשור בכלל לביטקוין, זה קשור למחיר הנפט. הנפט עכשיו לא כדי לייצר אותו. אם חבית עולה 20, אם יוצא עם העלות של ההפקה של חבית נפט אחת עולה 25, ובגלל בעיות יחסון, עכשיו אני כאן מרוויח 20, זה אומר שלא שווה לי, לא שווה לי למכור אותו. מה האיראנים עושים? הם מסבסדים את החשמל במדינה שלהם. אז אומרים, אנחנו נשתמש בכל האנרגיה שיש לנו בשביל להפיק ביטקוין, כי בשביל להפיק ביטקוין צריך אנרגיות וכמויות חשמל אדירות. החלק השני... אבל הביטקוין לא בשפל, כלומר, איך... הוא נכפיל את עצמו, היה ירד ל-4,000, עכשיו הוא קרוב ל-10,000, ובשבוע הבא קורה תהליך ההלווינג, שהביקוש שלו, סליחה, ההיצה שלו נחתך בחצי, הביקוש נשאר אותו דבר, צפויה עלייה היסטורית. הדרך... סליחה, הטכנולוגיה והביטקוין עצמו למעשה הופך לאסטרטגיה, אסטרטגיה של האיראנים להתמודד עם הסנקציות. ברגע שיהיה להם הרבה ביטקוין, האופן שהם יכולים לסחור עם העולם בלי לגעת בבנקים שמגבילים אותם בסחר עם האיראנים, לא קיימת. זאת אומרת שעוד דרך שהאיראנים יוכלו לחזור לקיים את הכלכלה שלהם באופן סדיר, ולא רק הממשל, יש ביקוש גובר ושימוש גובר של האזרחים האיראנים במסחר בביטקוין מול העולם המערבי. וגם מה שמסקרן פה, אפרופו, זה הקטע של החיבור בין הקורונה לבין המטבעות הדיגיטליים והביטקוין בפרט. כאילו, אני ציפיתי שבאמת תהיה איזושהי עלייה, אבל מצד שני, אתה רואה אנשים שהולכים לוודאות, לזהב ולמקומות שהם יותר ודאים. אתה לא רואה את ההשפעה. נקודה מעולה, נקודה מעולה. קודם כל, כשיורד גשם, כולם נרטבים. רק במשפט, כי אנחנו חייבים לעבור לעניין הבא. כשיורד גשם, כולם נרטבים. הביטקוין ירד כמו כל המניות, אבל הוא חזר לעצמו, והוא אוטוטו הולך לעבור את מחסום ה-10,000. הוא די תנהג, פחות או יותר כמו זהב, הוא כן עלה, הוא כן היה מה שנקרא שומר ערך, בזמן שמטבעות אחרים, לאומיים, איבדו את הערך הכלכלי שלהם. טוב, אז הבנו בין השורות שאתה ממשיך להשקיע בביטקוין. כשאמרתי בתוכנית הקודמת, אני לא מדבר על ההשקעות שלי בתקשורת. איציק יהושע, תודה רבה לך. תודה. אנחנו חוזרים להיבטים הרפואיים של הקורונה, ואנחנו רוצים לומר שלום לדוקטור טל ברוש, מרכז הצוות לטיפול במגפות במשרד הבריאות. שלום. שלום, ערב טוב. כן, אז אנחנו רואים יותר ויותר מחלקות קורונה שנסגרות. איך נראית ההיערכות שלכם לגל השני, אם יבוא, של התפרצות הקורונה? אז ההיערכות... מערכת הבריאות משאירה את עצמה מאוד ארוכה. היא מצד אחד חוזרת לשגרה סוף סוף, וחולים מתחילים להגיע למרפאות, למכונים, לכל הבדיקות, לניתוחים שבוטלו, אז עכשיו קובעים אותם מחדש. מצד שני, לא מפרקים את המחלקות האלה באופן מלא, יש צוותים בהיקון, זה קצת כמו אקורדיון, אנחנו נוכל לטפל בטפטופים, שאני מקווה שזה מה שיהיה, וגם משאירים את המוכנות אפילו לאירוע של אלפי חולים בבת אחת, ההיערכות הזאת היא נשמרת וקיימת. כשאתה מסכים עם מה שאומר מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב בראיון הניו יורק טיימס, שהיעד הבא הן בדיקות סרולוגיות כדי לנסות לבחון סוג של חסינות עדר, הוא גם נתן שם מספר, הוא אומר שככל הנראה קרוב ל-10% מהאוכלוסייה, אולי חלו בקורונה בלי לדעת. יש
הבדלים גדולים בין החלקים השונים של השאלה שלך. כן. אני חושב שהתבצעו עכשיו סקרים סרולוגיים, יש סקר שהולך להתבצע בבני ברק, ויש כל מיני סקרים קטנים שמתבצעים בכל מיני מוסדות, והסקרים האלה ייתנו לנו תמונה על כמות האנשים שנדבקו מעבר לאלה שכבר הובחנו. אנחנו יודעים שהובחנו כמות כזו או אחרת של פחות מ-20 אלף אנשים, ואנחנו מניחים שמסתתרים עוד אנשים שנדבקו שאנחנו לא הבחנו אותם. כמה יותר יש לנו, האם זה פי 2 או פי 10, אנחנו לא יודעים. אבל מה שזה לא יהיה, זה לא יהיה אחוז מאוד משמעותי מהאוכלוסייה. ולכן אין מה לדבר על חסינות עדר. חסינות עדר זה מצב שבו אחוז מאוד גבוה מהאוכלוסייה נדבק באיזושהי מחלה. במקרה הזה אנחנו מעריכים שנדרש משהו כמו 70%, פחות או יותר, מהאוכלוסייה שתדבק. ואז לנגיף יהיה קשה להתקיים בתוך האוכלוסייה, וזה יגן על האנשים הלא מחוסנים. אנחנו מאוד מאוד רחוקים מהאירוע הזה, ואני מקווה שאנחנו לא נגיע לחסינות עדר. אנחנו אגב יודעים כבר להגיד כמה אחוזים האוכלוסייה מחוסנים, לפחות לעונה הזו? לא. לא. בשביל זה אנחנו נצטרך את הסקרים הסרולוגיים. זאת אומרת, אם אנחנו נתייחס רק לחולים המאומתים, שיש משהו כמו 16.5, אם אני זוכר, 1,000 חולים מאומתים עד היום, אז תחלקי את זה באוכלוסיית המדינה, וזה איזשהו שבריר חוז מאוד קטן מהמדינה שחלתה. אבל סביר להניח שנדבקו עוד הרבה אנשים אחרים, ואנחנו לא יודעים עליהם. כן. כשנעשה קצת בדיקות סרולוגיות שמסוגלות להסתכל אחורה, ולראות האם מישהו פיתח נוגדנים, גם אם אנחנו לא הבחנו אותו בזמן שהוא היה חולה, יכול להיות שהוא היה חולה נגיד במרץ, אז אנחנו נוכל להעריך איזשהו אחוז מהאוכלוסייה, אבל אני רוצה לפוצץ את הבלון, אין חסינות עדר, זה בלתי סביר שאנחנו נגיע לחסינות עדר. Mm-hmm. חסינות עדר, אם נגיע אליה, נגיע אליה אחרי שיהיה חיסון, ונחסן את כל האנשים במדינה, או במקרה הפחות מוצלח, שפשוט הרבה מאוד אנשים מהמדינה, או רוב האוכלוסייה, תחלה, ואז נגיע לחסינות עדר, רק בדרך יהיו הרבה מאוד אנשים חולים, כולל חולים מאוד קשים. כן, כשאני רוצה באמת לשאול אותך, דוקטור ברוש, כי יש חזרה כמעט מלאה של המשק לשגרה, קניונים נפתחים, עד כמה אפשר לסמוך על הקיץ או על הטמפרטורות הגבוהות שיהיו בעזרנו במאבק בנגיף? אנחנו לא יודעים מה הטמפרטורות והמזג אוויר יעשה, אבל החזרה כרגע לאיזושהי שגרה לא מתבססת על זה לא שבגלל שסומכים על הקיץ, אז המדינה מאפשרת כרגע לחזור לאיזושהי שגרה, אלא אנחנו מנסים לסמוך על איזושהי התנהגות שהיא קצת שונה כרגע, זאת אומרת, למרות שהחנויות נפתחות, ולמרות שהבתי ספר נפתחים, הכל אמור לפחות להתנהל בצורה שונה מאיך שהייתה קודם, עדיין עם ריחוק פיזי מסוים, עם הימנעות מאירועים גדולים שמסוגלים לייצר הפצה המונית באירוע אחד למאות או אלפי אנשים. אז אני חושב שזה המהות ולא הטמפרטורה. כן. הלוואי שגם הקיץ יתרום בזה שיהיה יותר חם, החלונות יהיו פתוחים, אנשים יהיו יותר בחוץ, כי באמת הסיכון להידבק מחוץ לבית או מחוץ לבניין הוא הרבה יותר נמוך מאשר בתוך מקום עבודה, כיתה, כן. בית וכן הלאה. מעניין, מעניין מאוד. דוקטור טל ברוש, מרכז הצוות לטיפול במגפות במשרד הבריאות, תודה רבה לך, תודה. בבקשה, לילה טוב. אנחנו עוברים לעדכונים ביטחוניים. רשת פוקס ניוז האמריקנית מדווחת היום כי איראן עמדה מאחורי מתקפת סייבר נרחבת על מתקני מים וביוב ישראלים. בחודש שעבר, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה על קו הטלפון עם הפרטים. כן, אכן מדברים על פרסומים ברשתות האמריקניות שבהם האיראנים תקפו או ניסו לפחות לתקוף את מתקני המים שלנו. צריך לזכור ולהבין ולהסביר לצופים שלנו הערב הזה. למעשה כל המרחב שלנו קשור בדרך כזו ואחרת למחשבים, קרי לאינטרנט, והכל מפוקח ומנוהל מרחוק. גם כאשר אנחנו פותחים את ברז המים בבית, המד של המים מחובר לעירייה, וזאת יכולה לבדוק כמה צרכנו מים. כמובן בשליטה ארצית הרבה יותר זה נרחב, ואם למשל מזרימים
למוביל הארצי, כמויות של חומרים כדי שיגנו על איכות המים, או כאשר אתה נמצא במתקני התפלה כאלו ואחרים. אתה ברור לך גם מהמילה התפלה שישנם כאן אחוזים של מים טהורים, ישנם כאן אחוזים של מים מלוכלכים, וישנם כאן אחוזים של מים שאתה רוצה להתפיל אותם, לנקות אותם. זה באשר מישור אחד, ורוב המים שאנחנו שותים היום וצורכים היום זה לא מים מהכנרת. יפה מאוד לראות את הכנרת ברוכה ומלאה, אבל רוב המים מגיעים ממסגרות אחרות, ולכן בעיקר התפלה, ולכן חשיבות גדולה מאוד יש למאגר המים כדוגמה, ולכן כאשר אנחנו מדברים על כך שישנו מידע על כך שהאיראנים ניסו לתקוף במתקפת סייבר את מתקני המים, אז בסופו של דבר אנחנו יכולים לומר שלא צלח הדבר בידיהם. אני מוכרח לומר לך שאנחנו באחד מהחמשת המקומות הגבוהים בעולם בכל נושא הסייבר. ישנם הרבה מאוד מדענים שבישראל שמפתחים תוכנות ומאגרים כנגד כל נושא הסייבר. את האירוע הזה תלחנו, לא בטור שאנחנו מרגישים אותו, בדיוק כמו השיחה הקודמת. הרבה מאוד אנשים יכולים להיות שחשופים לנגיף קורונה, או חשופים לנקפת סייבר, והם לא ירגישו אותה. בשורה התחתונה, את המתקפה הזאת תלחנו, אין באמת לדעת אם מתקפות אחרות לא נוסעו עלינו גם כן. כן, זו בשורה משמחת בכל מקרה. עניין נוסף איתך, קובי, הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס היום לדון בעסקת השבועים מול חמאס. כן, ממש בשעה הזאת הקבינט מדיני-ביטחוני מכונס, אבל אני יכול כבר לומר בפתח הדברים שכל הסיבה של הכינוס הוא כדי להתקן אותם. מה שהם שומעים היום השרים, ודיברתי היום לפחות עם שלושה שרים שחברים בקבינט, הם אומרים לי, אתה יודע בדיוק כמונו. המידע שאתה מקבל והמידע שאתה שומע והמידע שאתה מעביר לצופים שלך בערוץ 20 הוא בערך מה שאנחנו יודעים. והייתה דרישה כזאת גם כלפי נתניהו וגם כלפי הצוותים הבכירים שמנהלים את מערך ההסברה של מדינת ישראל. ולכן החליט ראש הממשלה לכנס את הקבינט המדיני-ביטחוני פשוט כדי להתקן אותם. זה לא אירוע של עכשיו שקבלת החלטות, לצערנו לא. אבל צריך לומר את הדברים ביושר ובאמת. זה אירוע של דיווח, של עדכון, כפי שהוא מתקיים אחת לכמה זמן. הסיבה שאנחנו מדברים הערב הזה, כי מישהו היה חשוב לו לפרסם את העובדה שהקבינט מדיני-ביטחוני מתכנס, ולא בנושא הקורונה, אלא פעם בנושא השבועים והנדרים, אבל עדיין אין תורה של פריצת דרך שמחר בבוקר זה הולך לקרות. כן, בינתיים מתחת לפני השטח כבר גואשות לא מעט יוזמות של ארגונים שחוששים שיתבצע כאן שחרור מחבלים המוני, אבל אנחנו, עוד אין לנו מספיק פרטים בעניין הזה, אני רוצה להספיק... וזה עוד עניין רחוק, אני יכול להגיד. כן, אני רוצה להספיק איתך גם נושא אחרון, אלוף פיקוד העורף, תמיר ידעי, מסיים את תפקידו אחרי חודשיים עמוסים במיוחד. כן, יש כאלה שיגידו לה בסביבתו שהוא כמעט שלושה חודשים כבר עשו, כיוון שהוא חודש לפני כבר שהתגלגלה המציאות הביטחונית עלינו והסגרים, הוא כבר החל לתכנן. תשמעי, עבודה מצוינת שלו. זה לא אני אומר את זה לכל ראשי המשק, משרד הביטחון. שוחרתי השבוע עם שר הביטחון, מלא שבחים עליו. המילים ששר הביטחון בנט מרעיף עליו, פשוט הכי חמות שיש, הכי מקצועיות שיש, באמת ניהל את כל האירוע הזה בצורה הטובה ביותר מן הרגע הראשון. הוא היה אמור לסיים את תפקידו כבר לפני כמה חודשים, אבל בשל משבר הקורונה, זה קורה לו לא אחת ולא שתיים בעברו, אבל הפעם זה יקרה בשבוע הבא בצורה סופית. הוא יסיים את תפקידו כאלוף פיקוד העורף, והתכנון שלו זה להיכנס בקיץ כאלוף פיקוד המרכז. במקום נדב פדן שהיום משמש לו תפקיד, צריך פרק זמן גם ללמוד את התפקיד, צריך גם פרק זמן ליטל גם לנוח. ולנוח ולפוש מתפקיד לתפקיד, כן. ולכן הפרישה היא עכשיו, הכניסה לתפקיד הבאה בעוד כמה חודשים, אבל בין לבין, בהחלט העורף יקבל חיזוק משמעותי, ויקבל אלוף חדש שיכנס אליו. כן, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה, ליטל, ערב טוב. מילה על הנושא של פיקוד העורף, כן. כי באמת זה גם גילוי נאות, אני דובר הפיקוד בחירום, אז אני גם מכיר את העבודה מאוד מקרוב, גם את מכירה לא רע את העבודה. כן. ואין ספק שהוא נכנס בסוף תפקיד, לפעמים יש איזו אווירה מסוימת, כן? ובסוף תפקיד הוא היה צריך לשמור פה על פולוס מאוד מאוד גבוה, ואלוף פיקוד העורף זה שונה מכל אחד מהאלופים האחרים בצהל, האוריינטציה האזרחית מלא מלא, עם ארגונים בכביכול מימדי פריצות עצומים, כי כן. בעוד כל אחד מהאלופים באמת יש לו גזרה, פה זה בגזרה האזרחית, ואני חושב ששפו גדול לאלוף תמיר ידעי, שעשה פה תפקיד מעולה, ובאירוע מאוד מאוד מורכב, עם אוכלוסייה אזרחית וממשקים
הכנות ועבודה מאוד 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 קשה שלו בתוך האירוע הזה, וזה שפו גדול לאלוף וגם לאנשים מסביבו שנתנו פה עבודה מדהימה. כן, אשרי העם שאלו הם מפקדיו וחייליו. ממש, גובה העיניים ולעניין ובשיח נעים עם האזרחים. לא תשמעי מילה רעה מאף אחד מהארגונים שעבד איתו בתוך האירוע הסופר אינטנסיבי הזה של הקורונה, וזה ציון לשבח אדיר מבחינת. כן, אין ספק. אנחנו רוצים שוב להודות לך, איציק יהושע, שהיית איתנו. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו חוזרים לעסקת החילופי השבויים הנרקמת. למעשה הוקם איזשהו מטה מאבק המתנגד לעסקה בין חמאס לבין ישראל, שטוען שהעסקה הזו כוללת שחרור של מחבלים. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לשרה עצני מישראל שלי, שלום. שלום, ערב טוב. אתם מעבירים איזושהי פנייה או פותחים באיזושהי יוזמה נגד אותה עסקת חילופי שבויים, אבל אין לנו באמת פרטים מהעסקה, מהיוזמה, כלומר הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס ממש בשעה זו. נכון, הוא מתכנס ממש בשעה זו, ובאמת אף אחד לא יודע את השרים מה על סדר היום, אבל תשמעי, זה דבר שהוא מאוד טבעי בשלב הזה, עסקאות בדרך כלל, עסקאות כאלה הן מאוד מאוד רגישות, הן תמיד נעשות במחשכים בצורה שהיא באמת לא תצוף ותשנה את כל משחק המסע ומתן, אבל אנחנו שמענו וראינו כמה סימנים לזה שמתבשלת פה איזושהי עסקה, שנרקמת פה איזושהי עסקה של שחרור מחבלים, וחברנו כמה ארגונים ביחד, ישראל שלי, פורום בוחרים בחיים של משפחות שכולות והביטחוניסטים, כדי באמת לשים פה את הקו האדום של שחרור מחבלים, כי אנחנו למודי, לא רוצה להגיד אכזבות, אבל למודי רציחות וטרור מכל הסיפור הזה של שחרור מחבלים. על מה אתם אבל לא מבססים, על מה אתם מבססים אבל את המידע הזה? כי קראתי היום גם כל מיני פוסטים בפייסבוק שמדברים בביטחון, שהולך נרקמת כאן עסקה עם חילופי מחבלים. מאיפה המידע למעשה? המידע הוא מידע שעטיית חצאי ידיעות בתקשורת. אתמול באמת הייתה כותרת ראשית בידיעות אחרונות, אבל כבר לפני שבוע וחצי בגלי צהל מוריה אסרף דיווחה על זה שראש הממשלה פלט משהו בדיון על בתי אבות, הוא דיבר על מחבלים עם דם על הידיים. אז באמת אנחנו כן לוקחים את כל האינפורמציה הזאת ומחברים אותה, ובאמת רוצים לשים פה את הקו האדום לפני שאנחנו נכנסים לאותו מהלך, ולפני שכבר אין ברירה ואומרים לנו מה אתם רוצים, זהו כבר, זה או-או, והכל כבר נעשה, והגענו להבנות, אז אנחנו רוצים לשים את הגבול הזה ולהגיד שלא, אנחנו לא מוכנים לזה. יש את דוח ועדת שמגר שבאמת עבדו עליו מאוד קשה, שופט בדימוס, הוא חסוי, אבל ממשלת ישראל, הוא הוגש לראש ממשלת ישראל לנתניהו, ובחיים לא הביאו אותו להצבעה. לא הביאו אותו להצבעה בממשלה, לא הביאו אותו לאישור של הקבינט. בעצם הממשלה לא רוצה לכבול את ידיה, למרות שזה מה שהיא רצתה. היא רצתה שיהיה דוח שמגר, היא רצתה שיהיה מישהו שישב ויחשוב על המחיר שאנחנו, כחברה, כמדינה, כבכלל, כמערכת, מוכנים לשלם עבור חיילים, אזרחים, חטופים, ואף אחד לא קיבל אותו. אז אנחנו קוראים לקבינט המדיני-ביטחוני לקבל את דוח שמגר ולא לשחרר מחבלים. יש לציין שהמחיר שאנחנו מוכנים לשלם גם עולה בהתמדה עם השנים, וזה גם עניין שצריך לקחת אותו בחשבון. ואולי חשוב גם תדמיתית לנהל מאבק ברקע שמתנהל מסע ומתן, כדי להוריד מה שנקרא את המחיר ההתחלתי לדבר הזה. בדקת, זה בדיוק האמירה שאנחנו מייצרים. מי שיש, אנחנו כבר יש למעלה מ10 הרוגים ישירים, 10 נרצחים ישירים ממשוחררי עסקת שליט. כל תשתית הטרור ברצועת עזה נסמכת על יחיא סנואר וחבריו ששוחררו בעסקת שליט, ובאמת אסור לנו לעשות את זה שוב, פשוט אסור. שרה עצני, יושבת ראש תנועת ישראל שלי, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב, להתראות. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. אחרי חצי שנה של שיתוק, יש ממשלה בעיראק. הפרלמנט של עיראק אישר הלילה הקמת ממשלה חדשה אחרי 6 חודשים, אחרי שהעשיות השונות התאמתו עד הרגע האחרון סביב תפקידי השרים שנסגרו בחדרים סגורים. ראש הממשלה החדש הוא מוסטפה אל-קזימי, לשעבר ראש המודיעין ועיתונאי, אך הוא ייאלץ להתחיל את כהונתו ללא קבינט מלא אחרי שכמה מועמדים נדחו. שלום למנדי ספדי, מרכז ספדי לדיפלומטיה בינלאומית, מחקר והסברה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ספר למי שלא בקי בפוליטיקה של עיראק, מה קורה שם כרגע? בעצם איראן או זרועות איראן משתלטות על
על הממשל בעיראק, כמו שהיה בלבנון בשנים האחרונות, שמתרפדים הקמת ממשלה. העם העיראקי קם ומחה נגד הזרועות של איראן שהם משתלטים על הממשלה. וגם נגד האבטלה, צריך לומר, נגד האבטלה, כן. שחיתות שלטונית, עוד כל נכון, מיני... נכון, אבל כל זה כתוצאה מהמחויבות של המפלגות העיראקיות לאיראן. כספים רבים עוברו במזוודות מעיראק לאיראן במקום שישרתו את הציבור. ויש אי אמון מוחלט מהציבור העיראקי בממשלה שלו, כן. ובמפלגות הפוליטיות כולן, אז אחד. אז בעצם אותן הפגנות הביאו להדחתו של ראש הממשלה הקודם? אותן הפגנות הביאו להדחת ראש ממשלה אחד וראש ממשלה שני, ולדחייה של רשימת שמות שהוצאו לשמש כראשי ממשלה חלופיים, עד שבזמן האחרון, בתקופת הקורונה כנראה היה שקט של ההפגנות, וככה הצליחו לקדם את מוסטפה אל-קאדימי. שצריך לומר, עיראק היא בעצם סוג של זירת התגוששות בין איראן לוושינגטון, ומה אומרים כרגע בארצות הברית על ראש הממשלה החדש? בארצות הברית, בגלל הטעות שהייתה עם אל-מאליקי, ובגלל האכזבה שהייתה עם אל-מאליקי, הם בחרו בפעם הזאת לא להתערב, לא לקבוע מי יהיה ראש הממשלה, ובשיחות שהיו לנו במשך כל החצי שנה הזאת, הם אמרו שבוא ניתן לעם לבחור, להוציא את המועמד שלהם מתוך העם, ואנחנו ניתן לו את הגיבוי. רק שהבעיה שצריך לאשר את הממשלה הזאת בתוך הפרלמנט, והפרלמנט כל המפלגות, חוץ מהמפלגה אחת של הקורדים, של ברזני בעצם, כולם תומכים באיראן וכולם לויאלים לאיראן, והם תרפדו כל אפשרות להביא מועמד אחר. מה שכן, הממשלה הזאת, אל-קאדימי הוא אדם עצמאי, למרות שיש לו זיקה איכשהי לאיראן, אבל הוא אדם עצמאי, לא שייך לאף אחד מהמפלגות הקיימות היום בשטח. והממשלה שהוא הביא, גם המועמדים שהוא הביא, הביא אנשים שפחות או יותר גם יש כאלה אנטי-איראנים, כן. בעליל, ויש כאלה שהם בין לבין, כן. על בין הטיפות הם רצים. וצריך גם לציין שהממשלה החדשה תאלץ להתמודד עם משבר כלכלי חמור, כלומר משבר הקורונה לא הוביל לצניחה כלכלי. במחירי הנפט שהיה נכון, מקור הכנסה אבל, עיקרי אבל... של עיראק. זאת לא הדאגה הראשונה של עיראק. יש דאגה אחרת של איזה המיליציות האיראניות שמשתוללות בעיראק. אל-חשדי שעבי וחיזבאללה ומוקטד הסדר וכל אלה. נענו, יש אגב קשרים שם בטוב. זאת אומרת, יש איזשהו... וגם בזווית הזו של הקמת הממשלה, מה האינטרס הישראלי בתוך העניין הזה? אוקיי. נתחיל בזה באינטרס הישראלי בקצרה. עיראק היא מהווה, בוא נגיד, מסלול החזק לעברת נשק וסמים מאיראן לסוריה ולבנון, וזה משפיע עלינו מאוד ולא מעט. ואם אנחנו נצליח לגרום איכשהו לחתוך את הציר הזה של, הוא גם אווירי וגם יבשתי, של עיראק, אז ככה אנחנו, לשאלה השנייה, יש לנו קשר טוב. אחד ש... עד אתמול היה בכיר במערכת הביטחונית, בכיר מאוד במערכת הביטחונית, הוא מונה לשר בכיר מאוד בממשלה הזאת. אני בקשר איתו הרבה זמן, ואנחנו מנהלים שיחות, מנהלים התייעצויות, ואיך להביא לקירוב בין עיראק ולישראל. מעניין. היום הנושא של יהודי עיראק, mm-hmm. הוא עולה בצורה מאוד נכון. משמעותית, גם ברשתות החברתיות וגם ברחבות, בכיכרות של עיראק, ויש כאלה שאומרים שהם מוכנים, אנחנו מוכנים להחזיר את הרכוש של יהודי עיראק, רק בואו תחזרו, תעזרו לנו לנהל ולשקם את המדינה. מעניין. ואני מקווה שבאמצעות הגורם הזה, שהוא נמצא היום בכיר מאוד בממשלה, נוכל
איכשהו, אפילו מהדלת האחורית, לקדם את האינטרס הישראלי בזירה. מעניין מאוד, ואני בטוחה שאפשר לדבר על זה עוד ארוכות. מנדי ספדי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לכם. תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו, ואנחנו כאמור ממשיכים לעסוק בענייני בחירות, האם הולכים לבחירות, לא הולכים לבחירות, למי יש אינטרסים ללכת לבחירות, ונמצא איתנו כאן איתי צמיר, אסטרטג, ומי שעומד מאחורי המחקר, שאולי יגלה לנו מה המפלגות חושבות? כן, אז נכון, להתעלת, כולם יודעים שזה לא נגמר עד שזה נגמר, והלכתי לחפש את הרמזים אם זה הולך להיגמר או לא להיגמר, במגרש שאנחנו מכירים היטב של הפייסבוק, וספציפית במערכת פרסום של פייסבוק, כדי לראות מי ממשיך בקמפיין, ובאיזה סוג של קמפיינים, כמה מודעות, כמה כסף, להתחיל ככה להניע את הגלגלים. אולי אפילו להמשיך להניע את הגלגלים. מה גילית? מעניין. כן, אז אני, כדי, בוא נבנה מתח. עכשיו, אנחנו בשיח ריאליטי, אז נתחיל מאמצע טבלה. אז באמצע טבלה אנחנו מוצאים את שס, עם קצת פחות מ-2,000 שקלים תקציב, מודעה אחת, די צנועה, קשורה ליום הזיכרון ולרב עובדיה, חיבור כזה. ובקבוצה הזאת של מרכז טבלה נמצאות גם מרץ ועבודה והרשימה המשותפת, גם עם סדר גודל כזה של השקעה של תקציב, ואין יותר מדי שם, זה לא נראה כאילו מתכוננים שם יותר כן, מדי באזור הזה. כן, ומה לגבי המפלגות הגדולות? מעל דרי, כמו שליברמן אוהב להיות, נמצא ליברמן, שהוא עם כמעט כפול השקעה, ושם אנחנו רואים הרבה מודעות, אנחנו רואים גם מודעות מתורגטות, רוסית, עברית, שיח שנורא נורא מזכיר את השיח של, של הסבב בחירות האחרון, אותם מסרים, חזרה על מסרים כאלה. מה אנחנו רואים עכשיו בעצם? מסרי אופוזיציה. את ההוצאות, על תקופת כמה זמן זה כמעט 700 אלף שקלים. כן, זה אבל בתקופת הקמפיין. אני מדבר על השבוע שלפני, שבוע אחרון. השבוע האחרון ששבעה ימים אחורה, ואנחנו רואים בעצם שליברמן מתחיל לחמם קצת את המנועים. זה אגב ראינו גם בראיונות שלו בתקשורת, נכון, נדב? לגמרי, זה הולך ביחד. אגב, בהקשר הזה, כשאתה מסתכל על הטבלה הזאת, לשס ויהדות התורה, יש טבלאות אחרות. זאת אומרת, הבנצ'מרק שלהם הוא באזור חיוג אחר. נכון. ויש כאלה גם, אתה יודע, כאילו אני לא רוצה להגיד שמות, אבל יש כאלה שלא הפסיקו את הקמפיין כבר כמה שנים. זה גם נכון. יש עוד מישהו שלא הפסיק את הקמפיין כבר כמה שנים, ונמצא ממש ראש בראש עם ליברמן, וזה דווקא חבר מפלגה ולא מפלגה, זה ניר ברקת, עם הקמפיין של שקל בשנה, שאתם בטח מכירים, שרק השבוע הוא שם על השקל בשנה 3,500 שקל בקידום, אבל זה ממשיך להתקדם הסיפור הזה. מה לגבי הליכוד? כחול לבן, מה קורה שם? אני בטוח שאת לא תוכלי להמשיך לליכוד. אתה בונה לנו את המתח, אוקיי. לפני שתדעי מה ישראל קץ עשה, כי אם ניר ברקת עשה, אז גם ישראל קץ עשה, נכון. אבל ישראל קץ רק ב-600 שקל, אז אני עובר קדימה. נדב, אתה אגב יושב פה ואומר איפה אתה בכל, בכל אני, הכספים המתפזרים? חלילה, אני רק אומר, א', זה כסף קטן מאוד, כן, אבל יחסי, רק לשבוע. אבל אתה צריך להסתכל על זה שזה אפיק אחד, כי מי שמנוי על הודעות ה-SMS'ים של הליכוד ושל גורמים ושל כל מיני זה, הוא מופצץ, אתה מרגיש את זה. כך שזה בעיניי אפיק אחד שהוא בהחלט אפיק לקהל הרחב. נכון, זה דגימה. זה בעצם דגימה. זה פייסבוק ואינסטגרם, אגב, לא ציינתי. ונמצא, אם אנחנו ממשיכים למעלה, אז מעל ליברמן, לפיד עם סכום השקעה די דומה לליברמן, אבל המון רעש וצלצולים, המון בלגן, אופוזיציה כביכול לוחמת ובועטת. אני באיזשהו שלב הספקתי לספור את כמות המודעות שהוא הריץ רק בשבוע האחרון, סוגי מודעות שונים, אז שם יש הרבה מאוד תנועה. ובמקום הראשון, בפער גדול עם 14,000 שח, בני גנץ. לא יודע אם אפשר לקרוא לזה השקעה, כי אחת המודעות, זה בעצם השקעה לטווח קצת יותר ארוך. וואו, 3 מיליון שקלים. זה בתקופת הקמפיין של הבחירות. כן. ועכשיו באמת הוא בראש הטבלה, עיקר המאמץ שלו בלבנות את הקהילה. כלומר, בלאסוף עוד עוקבים, פחות במסרים. זאת אומרת, זה יותר בבנייה של הקהילה. ועכשיו אנחנו יורדים לסוף הטבלה, ובסוף הטבלה מתמקם הבלוק, מינוס שס שכבר ציינו מקודם, הבלוק עומד על 0 שקלים בודדים של השקעה, וסוגר את הרשימה באופן מפתיע או שלא מפתיע, ראש הממשלה, עם 0 שקלים השקעה, ונשאלת השאלה למה. אז יכולות להיות לזה כל מיני סיבות. סיבה ראשונה זה שהוא יודע שלא יהיו בחירות, הרי רק הוא יודע. אז הוא
סיבה אחת שהוא לא מפרסם זה שהוא יודע שלא יהיו בחירות. סיבה שנייה... איזה עינונים של אושר, מהצד של נדב, כן. אני ככה חושב על זה שיש עוד אפיק נוסף בהקשר הזה, שכשלנתניהו יש את המיקרופון הכי חזק במזרח התיכון, ולכן המימוש הכלכלי, זה לא בא לידי ביטוי במספרים, זה בא לידי ביטוי במה שנקרא בריץ'. יש לו את מסיבות העיתונאים של הקורונה. אתה הורס את המתח. סליחה, אני מצטער. לא, אבל אתה צודק. הסיבה השנייה שיכול להיות שהוא בגללה שהוא לא מפרסם, יש לו מיקרופון פתוח במסיבות העיתונאים של הקורונה. יפה, אז הוא לא צריך בגלל שהוא קיבל פריים טיים, והוא אפילו התמקם עם המסיבת עיתונאים הזאת ככה שנשיאת בית המשפט העליון גם תצפה, כי זה היה קצת לפני חתונה עם הבת ראשון, אז הוא התמקם בדיוק בספוט הזה, או שהוא פשוט אומר לעצמו שיכול להיות שיהיו בחירות, אבל למה לדרוך את כל המערכת הפוליטית ולתת להם רמז מטרים דרך הקמפיינים הממומנים וגם, בפייסבוק. וגם כשאתה מדבר על לפיד וראית שם הרבה מאוד פוסטים, זה גם עניין של פיזור מסר ומיקוד מסר. כשאתה יורה לכל הכיוונים, אתה בדרך כלל לא תפגע בכלום. נתניהו יודע מה הוא יורה, הוא יורה ממוקד, הוא מכוון, ואגב, בהקשר הזה צריך להגיד, קיבלנו השבוע אירוע טלוויזיוני שאני לא זוכר אם אי פעם נראה כמו. נתניהו עמד על הבמה והשאלות היו בסוף ולכן גם העיתונאים חיכו, והשידור הזה נמרח על פני כשעה לדעתי. כן. השידור הזה דחה את השידור של הישרדות. נכון, כן. וזה בפריים טיים, ואני חושב שצריך לבדוק את הרייטינג כי הוא היה בשמיים. בשמיים. והוא ניהל את זה באופן שפשוט פשוט ביד רמה. זה היה מדהים לראות איך הוא מנהל את זה, וכמו מנחה, ממש. זאת אומרת, היית חושב שזה קושמרו יושב שם ומנחה אירוע שעכשיו בטלוויזיה עם משדר, והוא מעביר את השידור והוא מחזיר את השידור, וזה היה... שמת לב שלפעמים הוא לא רצה לרדת מהפודיום, הוא נשאר קצת ואז ירד. הוא מאוד אוהב להיות גם במקום של כביכול המורה שמראה את הנתונים ואת המספרים. המרצה. זה היה ממש המרצה. תן לו כבוד, המרצה. ממש ככה. וגם צריך להגיד שכל הפוליטיקאים כבר כל כך הרבה זמן בתוך בחירות, שאני לא יודעת אם הם כבר זוכרים מה זה להיות במצב נינוח, שרק לבוא לוועדות בכנסת ולהצביע. שכחו לכבות שם את הכפתור של האון של הקמפיין, להעביר אותו. ואגב, גם מרוב בפני עצמו שיש פה פוליטיקאים, נבחרי ציבור, שנמצאים כבר שנה במערכת הפוליטית, וחלקם באמת מימין ומשמאל, הרבה אגב משמאל, כי פשוט לא הייתה להם עדיין ההזדמנות, והם באו כדי לעשות, הם באמת באו כדי לממש אידיאולוגיה, והם לא מצליחים לעשות שום דבר עד עכשיו. זאת האמת, הם יושבים ובין קמפיין לקמפיין, וזה קצת חבל. מנהלים קמפיין, כן, אחלה. תקופה מעניינת, אין ספק. איתי צמיר, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה ליתן, נדב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. העולם יציין בתשעה במאי, בשבת הקרובה, את יום הניצחון על גרמניה הנאצית. בתנועת הנוער בני עקיבא הוחלט להצדיע ל-25,000 וטרנים ותיקי המלחמה, מתוך כ-500,000 יהודים שלחמו במלחמת העולם השנייה במסגרת הצבא האדום. ונמצאים איתנו כאן שניים בעניין הזה, יאיר שחל, מזכ"ל בני עקיבא, ולינדה פרדס פרידבורג, מייסדת עמותת שישי שבת ישראלי. שלום. שלום. שלום לשניכם. ספר לנו אולי, יאיר, על היוזמה הזו שלכם, של בני עקיבא, להודות לווטרנים. זה דבר ראשון, זה לא רק יוזמה רק שלנו, זה עוד הרבה גופים שנמצאים שם, הגולה ועמותת דור מדור של קהילות של יוצאי קפקז, והנוער עובד והלומד. האחריות שלנו, בתור ציבור שגדל בארץ, אם אנחנו רוצים לקלוט מישהו, אנחנו צריכים להכיר את האושר שהגיע מחוץ לארץ אלינו. ואם אנחנו לא מכירים את הסיפורים שאיתם אנשים מגיעים, סיפורי גבורה ענקיים שכאילו עברו לידינו, אנחנו מפסידים. והגיע הזמן, נשים את זה בקדמת הבמה. ואיך אתם מגיעים אליהם, למעשה, איך אתם מוצאים אותם? לפעמים זה נשמע כאילו צריך לחפש רחוק, ללכת לעמותה ולשאול מי הווטרנים ומפה, ובסוף אנחנו מגלים שזה הסבא והסבתא של החניכים שלנו, שהם עצמם לא שאלו את עצמם, סבא, איפה היית? ופתאום אתם מגלים, אנחנו מגלים בעקבות הדבר הזה, מגלים סיפורים על סבים וסבתות שאינם כבר איתנו, ופתאום מגלים איזה מגירה, ומגירה יש אותות, ואז אבא אומר, כן, הוא סיפר לי שהיה משהו. אבל לשאול ולהכיר ולהתגאות, באמת להתגאות בסבא ובסבתא העיקרים שלנו, שחלקם כבר לא איתנו, זה פספוס שאנחנו בתחנה האחרונה לא לפספס אותו. ואיך עושים את זה אפרופו עכשיו בתקופת הקורונה, את הדבר הזה? נכון. כאילו, זה, הכל הופך להיות מורכב יותר, בטח כשמדובר באנשים מבוגרים, איך עושים את החיבור הזה? אז קוראים שני דברים. א', אנחנו כבר חודשיים בקורונה, אז הזום עובד חזק. כן. ואם זה סבא וסבתא, זה מאוד קל. ואם זה טלפונים להתקשר, זה אחלה, זה מעולה. אבל גם היום, היום ממש, נגיד היום בבאר שבע,
הצליחו ללכת גם לבתי אבות ולשיר בחוץ, או מישהו שמכיר ולהגיע בצורה בטוחה ולתת, ולתת פרח. אבל זה לא הפרח, זה ההכרה. להגיד, אתה הצלת את העם שלנו, הצלת את העולם, ואנחנו אולי עברת לידינו ברחוב, ולא רק שלא ידענו, אולי, אפילו אולי יכול שזלזלנו. חס וחלילה. כל כך חשוב. אז אולי ספרי לנו, לינדה, גם על היוזמה שלכם, על העמותה שלכם, שישי שבת ישראלי, ועל החיבור באמת לאותם וטרנים. כן, בטח. אז אנחנו עמותה שישי שבת ישראלי, זו קהילה ארצית של צעירים עולים דוברי רוסית, בני 20-30, שאנחנו עוסקים בפעילות שגם בונה אותנו כקהילה ומחזק זהות יהודית וישראלית. בדרך הרבה דברים כמו הרצאות וסמינרים וטיולים, ואנחנו גדלים ועוזרים אחת לשני להצליח בארץ. וכמובן, אחת מהפעילויות שלנו זה התנדבות, ויש חיבור מאוד מאוד טבעי בין החבר'ה שלנו לבין הווטרנים. כבר 8 שנים אנחנו מתנדבים עם הלוחמים ונושאי שואה של מלחמת העולם השנייה. במבצעים, בחנוכה, מביאים להם אוכל, מתנות, מדליקים נרות, פורים, אותו דבר, וכמובן ב-9 במאי. מדהים. והשנה אנחנו, כמו כל שנה, בפורמט קצת אחר, אנחנו בתל אביב, לדוגמה, ברגע זה, אנחנו מחכים, יש 60 מתנדבים שהגיעו לחלק עם העירייה, פרחים ומכתב וכולי. וכל הפעילות שלנו, אני רק רוצה לציין, כי גם במיוחד בזמן הקורונה, אנחנו עושים הכל בשיתוף הפרטנרים שלנו, כמו קרן ג'נסיס ופדרציה ניו יורק, וקרן פוזן, וקרן רקלין, וכל העיריות. אז אנחנו ממש ברוכים בזה שיש הרבה אנשים שמאמינים, גם בצעירים, כן. והקשר כל כך חשוב. זה גם כל כך חשוב, כמו שאמרתם, כן. לדור הצעיר, להבין איך כן. העם הזה קם, כן. בזכות מי אנחנו כאן, בזכות מי יש לנו כאן מדינה. לגמרי, אלו חבר'ה שהרבה מהם השאירו סבא וסבתא לאחור, והם פיתחו חברות אמיתית עם הרבה מהווטרנים, גם מדברים איתם במשך השנה, מבקרים ועוזרים בכל הערים שלנו. ומי שצופה ורוצה להתנדב ורוצה להתחבר כן. לפעילות, איך הוא עושה את זה היום? אז דבר ראשון, מוצאי שבת, 9 בערב, חפשו בדפי הפייסבוק והיוטיוב טקס של הרבה גופים שנותנים כבוד והערכה וסיפורים, ומשם אני מעריך, ברגע שבן אדם נפתח לו הלב, וואלה, הדלתות ייפתחו חבל על הזמן. כל כך חשוב, כן, אז השבת הולכת להיות שבת מיוחדת למעשה עבור כן, פעם. שישי ויום ראשון וכולי. אנחנו רוקרים שישי שבת, אבל הפעילויות שלנו בעצם באמצע השבוע. ובשבילנו צריך לחפש אותנו בטלגרם, בפייסבוק, שישי שבת ישראלי, אינסטגרם, אנחנו בכל מקום. ולהמשיך להתנדב. כן. חשוב, חשוב כל כך, וישר כוח, זה כל כך חשוב, נדבך כל כך חשוב בסיפור היהודי ובחזרת העם היהודי לארצו. למעשה, יאיר שחל, מזכ"ל בני עקיבא, לינדה פרדס פרידבורג, מייסדת עמותת שישי שבת ישראלי, תודה רבה לשניכם. תודה לכם. תודה רבה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו עכשיו, אנחנו עם יוזמה מקסימה של עמותת רוח טובה מקבוצת אריסון, שמבקשת מהציבור לתרום צעצועים, ספרים ומשחקים שכבר לא נמצאים בשימוש, כדי להעביר אותם לילדים בסיכון. שלום לשלמה נטר, שותף בפרויקט שינוע חברתי. שלום. ספר לנו על היוזמה המקסימה הזו. אז מדובר בפעילות מיוחדת שהותאמה ספציפית למצב. יש הרבה ילדים שצריכים צעצועים, הם סגורים בבתים, יש הרבה אלימות, הרבה מתיחות בבתים, במיוחד במשפחות רווחה, משפחות במצוקה, כל מיני מצבים כאלה. זו יוזמה של כמה ארגונים ביחד, גם רוח טובה שיזמה את זה, גם עמידר החדשה שהם דואגים לצד של המשפחות עצמן, וגם שינוע חברתי, שזה יוזמה מבית ארץ עיר, בהובלת תומר שמש. ואיך זה מתבצע בפועל? מה קורה בפועל? בפועל גייסנו כל מיני רכזים מקומיים שהתנדבו להיות רכזים. הם פונים לאנשים סביבם, אוספים לנקודה מסוימת צעצועים, כל מיני דברים לילדים, דברים במצב טוב. אחר כך אנחנו באים לוגיסטית, אוספים את הכל, מביאים את זה למחסן, עושים חיטוי, מביאים כל מיני מתנדבים למיין, כמובן פיגילאים בטח, כל מיני
כל מיני מיונים, גם לסנן שיהיו רק ציוד, שיהיה רק ציוד ממש כן. טוב, איכותי ונקי. אני חושבת, נדב, שברוב הבתים יש אינפלציה של כן, צעצועים, אני אומר, לא? אני אומר עכשיו, כאילו, אתה יודע, עכשיו כל הסבתות בשעה טובה מתאחדות עם הנכדים, זה פתאום אינפלציית צעצועים, ואז פתאום כן. יש מלא, אני אומר, עכשיו אני רוצה למשל לתרום חלק מהצעצועים, כי סבתא של עברי עכשיו מביאה לו מלא צעצועים, ואני רוצה לחלק, איך לתרום? אני עושה את זה? איך אני עושה? אני רוצה לתרום, איך אני עושה? אז תפנה אלינו, אתה יכול לשלוח מייל אינפו שטרודל שינוע. מה מחפשים בפייסבוק, נגיד? שינוע חברתי, או רוח טובה, או ג'וסף פרוג'קט. אנחנו כל מיני ארגונים שעובדים ביחד. ואתם עוברים, ממש אוספים את זה מהבתים? יש נקודות איסוף? איך זה עובד? אוקיי, אז הרכזים, קודם כל פנינו, גייסנו אנשים, ראינו מי גר איפה, יש גם מועצות מקומיות שמשתפות פעולה. נותנים להם כמה ימים לאסוף זה, ואז אנחנו עושים מיפוי של נקודות, שולחים את המסעית שלנו, אוספים את הציוד, מביאים את זה למחסן, והחלוקה בפועל, זה צריך המון אנשים לעבור מדלת לדלת. אז עבור זה צריכים מתנדבים. זה לא משהו שארגון אחד יכול לעשות. אגב, יש לך נתונים, מספרים, כמה ילדים בסיכון בגילאים האלו שמשתמשים בצעצועים יש בארץ? לא, לי אין נתונים כאלה, ובנסיבות האלה... זה ממש מחמיר לב, המחשבה בכלל על... אין זמן לאסוף כל מיני נתונים. זאת אומרת, בנסיבות האלה פשוט פועלים, עושים את מה שיכולים, עובדים מי שיכולים, ועפים. כמה בכל זאת הצלחתם כבר לאסוף, וכמה אתם מתעתדים לחלק? אז האיסוף הוא בתחילת שבוע הבא, אז אני אוכל לתת לך. יש לנו 30-40 נקודות של רכזים שונים. עכשיו פונים אלינו כל מיני אנשים חדשים, אנחנו כבר מפנים אותם לרכזים קיימים ולא פותחים רכזים חדשים. מקסים, מקסים. מבורך מאוד. מבורך, ושרק תמשיכו, שלמה נטר, שותף בפרויקט שינוע חברתי, תודה רבה לך. נדב שטראוכלר, תודה גם לך שליווית אותי במשדר הזה. גדול, סוף שבוע נעים, שבת שלום. סוף שבוע נעים, אנחנו סיימנו מיד אחרינו המשדר המרכזי עם אמיר איבגי, אבל לפני כן, ביום שני, יצוין ל"ג בעומר, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. בניגוד לשנים קודמות, בשל מגפת הקורונה, תתקיים ההילולה במירון במתכונת מצומצמת מאוד, ומאות האלפים לא יורשו להגיע לציון. ינון מגל ושמעון ריקלין ביקרו בהר מירון ובדקו את האווירה במקום. התוכנית המלאה, אגב, תשודר הערב אחרי לטמה. הנה קטע מהתוכנית, המשך צפייה נעימה וסוף שבוע נעים.